שלום, שמי חגי דינקלר, ואני גנן ילדים כבר מעל 20 שנה. בעבודה שלי בגן אני מאוד אוהב לשלב שירים וסיפורים. ואם חסר לי שיר או סיפור, אני פשוט ממציא אותו. כך נוצר הספר שלי, מפגש עם סיפור. הוא מאגד בתוכו 10 מהסיפורים שכתבתי בנושאים שונים, פרוסים על פני שנת הלימודים. בנוסף, בסוף כל סיפור יש 10 רעיונות להפעלה. הספר נמכר בהצלחה לעשרות גננות, והנה מה שיש לחלק מהם לומר עליו. ממליצה בחום על הסיפור של חגי, החבורה, על האריה וחיות היער. הילדים בגן אצלי מאוד מאוד אהבו את הסיפורים, התחברו אליהם. הספר מלווה אותי לאורך השנה. בנוסף לסיפורים יש פה רעיונות להפעלה. והכי הרבה, הילדים מתחברים לסיפורים של חגי. בגלל זה הם מבקשים אותם שוב ושוב. אז גם אתן מוזמנות לרכוש את הספר שלי, מפגש עם סיפור.